תגיד, קווין, אולי תפסיק להתנדנד כבר ותספר להם על הסופה? עכשיו? קווין, תן להם ברע. או, הסוף שבוע שלי התחיל ממש רגוע. ישבתי עם אבא במקום הקבוע. ישר אחרי זה ארוחה משפחתית. כי עם אחותי הכינה קינוח לאית. ישר ישר מהר טסתי למסיבה. משהו טירוף עם כל החבורה. עידן, ספני, שברו אותי מצחוק. הכרתי מישהי עם חיוך ממש לא טוב. הלכתי לישון ועל הבוקר ים. אין פה שבת, זה המקום המושלם. קדיקס הגיע להדליק את כולם. הרים את האווירה, הוא מלך העולם. ואין כמו לסכם את הסוף שבוע עם איתמר אלבז. זה בקבוע, אח, זה קורה לי לרוב, אבל כל מה שנותר להגיד זה שיהיה שבוע טוב, או, או, שיהיה שבוע טוב, שבוע טוב, שיהיה שבוע טוב, שיהיה לכם שבוע טוב.